היי חברים, בסרטון הנוכחי אני אדגים לכם את השימוש בחוט דנטלי. כפי שכתבתי באחד הפוסטים שלי בעבר, השימוש בחוט דנטלי חשוב מאוד לשמירה על היגיינה טובה ויסודית של הפה. אבל לא רבים משתמשים בחוט דנטלי בגלל הקושי לתפעל אותו. ולכן חשבתי שיהיה זה נכון שאני אדריך אתכם בצורה מאוד מאוד פרטנית, אני אליכם באהבה גדולה, ואנסה לשכנע אתכם בכל זאת, למרות הקושי, לנסות להתגבר ולהתחיל כרוטינה לנקות את השיניים בחוט דנטלי, ועד שתדעו לעשות את זה, ואני משוכנעת שכולכם תצליחו. אז בואו נתחיל קודם כל בחוט הדנטלי. אני אגיד לכם מה דעתי. אני מעדיפה תמיד להשתמש בחוט דנטלי שהוא גלייד טייפ. זה לא פלוס, זה לא חוט שהוא דק, משום שחוט שהוא דק, גם אם יש בו שעווה, גם אם אין בו שעווה, הוא הרבה פעמים מתפצל, הוא הרבה פעמים גורם לפציינט לאי נוחות, כי הוא נתקע בין השיניים, קשה לשחרר אותו. ולכן אני באופן אישי מעדיפה להשתמש במה שנקרא גלייד טייפ, שזה סרט מאוד מאוד דק, זה ממש נראה כמו טפלון, וגם עשוי מטפלון. הוא קל יותר להכניס אותו, להחדיר אותו בין השיניים, קל גם להוציא אותו, הוא לא מתפצל, הוא לא נקרע, והוא מאוד מאוד נוח לתפעול. לא משנה של איזה חברה, העיקר שזה יהיה גלייד טייפ. אתם לוקחים בערך 30 סנטימטר של חוט, אוקיי? ומגלגלים אותו על האצבע השלישית. אצבע שלישית בצד אחד, אצבע שלישית בצד שני, ומשאירים לכם מעט מאוד חוט לעבוד איתו. העבודה היא בעצם עם האגודלים והאצבע השנייה בצורה כזאת למעלה ובצורה כזאת למטה. כשאני עובדת למעלה אני מתפעלת את האגודלים, כשאני עובדת למטה אני מתפעלת את האצבע השנייה. אוקיי? עכשיו אני אתקרב אל המצלמה ואני אראה לכם את זה מקרוב. ולמעלה. שמתם לב? ביצעתי את זה עד השן האחרונה. רצוי ומומלץ וצריך לנקות את השיניים גם בחלק האחורי שלהם עם חוט דנטלי. משום שרוב הפלק ושאריות החיידקים ושאריות האוכל מצטברות דווקא באזור האחורי של השיניים. אז בואו ננסה את זה עכשיו על הצד השני. ניקיתי בצד ימין, עכשיו אני אנקה בצד ימין. אני מקווה שאני לא מגעילה אתכם יותר מדי. אוקיי, עכשיו למטה. עכשיו בצד שמאל. וזהו. סיימתי להשתמש בחוט הזה, אני זורקת אותו, ליום המחרת אני לוקחת חתיכה נוספת של חוט ומנקה שוב. מתי מומלץ לנקות בחוט דנטלי? מתי שבא לכם. בוקר, צהריים, בערב, ואני תמיד אומרת, מתי שיש לכם זמן תעשו את זה, פעם אחת ביום, סבבה לגמרי. טוב, אני מקווה שקצת עזרתי לכם. אני אנסה לעשות סרטון שבו אני אצלם קצת יותר מקרוב את הניקוי, כדי להראות לכם את זה קצת יותר טוב. אז זהו, תהנו, ביי בינתיים, להתראות בסרטון הבא.